מה זה? איך לא ראית אותי? אני 5 בבוקר 00 הייתי בסופר. ברור. איזה לישון? אני ישנה, תגידי לי. מה אני אעשה? את יודעת שאני שונאת הלוואות, אבל אין לי ברירה. 5,000 שקל, 5,000 שקל לא יספיקו לי אפילו לסחירות שם ולאוכל הילד. כן. את יודעת שאני לא אוהבת לעשות את זה, אבל... מה, כלום? נו, על חשבון המשכורת. תתני לי עכשיו מקדמה ואנחנו נתחשבן. טוב, עזבי. לא ביקשתי כלום. ביי. יונתן, למיטה. קדימה. הלו. מיטל, זה יהיה קצר. יש משימה גדולה עכשיו פה בבאר שבע. קדימה, אני על זה. שלחי פרטים. מיטל, מדובר במשפחה שנותנת הרבה כסף. זה לא משהו שאני יכולה לתת לכל אחד. אירנה, אין לי זמן שתתחילי לבדוק אותי כל הזמן. את יודעת כמה זמן אני מחכה למשימה גדולה, נכון? אז באמת, די, תשחררי, אני משימות קטנות סיימתי. אני מבינה, אבל את הרבה זמן לא נגעת בנשק. אם תאסיפה שלה, אני גמורה. אירנה, את מכירה אותי ממתי? לא מהיום, נכון? אני 3 שנים עבדתי איתך. את זוכרת כמה עבריינים אני הפללתי? נכון, אבל עכשיו את לא בכושר כמו שהיית. אירנה, אני צריכה את המשימה הזאת. עוז השתחרר מהכלא לפני חודשיים. הוא רק השתחרר, הוא כל הזמן מנסה להוריד אותי. הילד שלי לא יצא מהבית. אני לא שולחת אותו לבית ספר חודשיים. את קולטת? אירנה! אוקיי, אבל זה בתנאי. תוך 5 דקות את בחוץ, אני אסוף אותך. אוקיי. אם את לא תהיי שם בזמן, אין משימה. סגור. יונתן, זריז למיטה. נו, קדימה. טוב, אני הולכת. אתה לא נוגע בחשמל, לא בגז, ולא פותח לאף אחד. כן? אני אחזור יותר מאוחר. יאללה. לא! יונתן, אני אמרתי, אני אחזור יותר מאוחר. יונתן, אני יודעת שהרבה זמן לא יצאת מהבית, והיית פה לבד. אבל אמא צריכה ללכת. בסדר? אתה תהיה גיבור כמו תמיד? כן? יאללה, אז תן לאמא ללכת. למיטה, קדימה. אבא, אבל לקחת אותי. לא רוצה להיות יותר. לא רוצה! לא בא לי להיות בבית המגרת! יונתן, תצא החוצה. יונתן, אני רוצה שנדבר.
נו, יונתן. יונתן, אתה זוכר? אתה זוכר את היום הגשום הזה? ששמענו את החתולה מייללת ליד הפח? זוכר מה שאלת אותי? שאלת אותי, איפה אמא שלה? למה היא לא באה אליה? אז אמרתי לך שהיא כנראה הלכה לחפש להם אוכל במקום חם. אבל לא רציתי להגיד לך האמא היא... מרוב שהיא רצתה לשמור עליו, היא לא הייתה איתו. יונתן, אמא נשארת. אני לא הולכת לשום מקום. תצא, תגיד לי ששמעת אותי. עוז, צא לי מהבית. אני סיימתי להתעסק איתך. עד שאני כאן כבר לצאת. חבל, אירנה פה. היא ועוד כמה אנשים שפחות תשמח לראות אותם. דווקא ראיתי שהם מחכים לך. לא באת. חבל, הם נסו. את עדיין לא מעכלת שזה נגמר.
מה חשבת? תעשי מה בא לך ואני אשתוק? כל כלבי בז'יומו. איזה ערבית. לא ידעתי שאתה יודע לעשות עוד משהו חוץ מלהיות חייל של המשפחת פשע שלך. החיים של אבא. לא הצלחת להירדם? אני תכף מגיע כפר, אני רק מסיים עניין. שומר על אמא, כן, שומע. אני בא.